ברכה קהל קדוש, אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק במבוא לתורה שבעל פה אחרי הפסקה קשה מנסו. ואנחנו עסוקים בנושא שהוא במידה רבה נושא משעמם. כי ענייננו לקבל מפה, מורה דרך, בספרייה היהודית. מה יש בספרייה? אנחנו רואים, מסתובבים בתוך ספרייה ורואים הרבה מאוד מדפים. המדפים האלה זה מפחיד, כי אתה לא יודע ממה מתחילים, איך הולכים. זה נראה כמות עצומה של נייר. ולכן יש צורך במורה דרך שמסביר לך איפה הסדרות המרכזיות, איפה הרחובות הצדדיים, איפה יש כיכרות. איפה יש סמטאות ואיפה זה לא חשוב כל כך. די, הכל חשוב, אבל יש מדרגות מדרגות. כן, אני זוכר שפעם שאל אותי מישהו שלמד בישיבה, תגיד, מה ההבדל בין כוזרי, מסיעת ישרים ואיילת השחר? כן, כלומר, לא תמיד לצערנו מלמדים את הדברים האלה, ולכן, מה? של הרב פילבר. הוא ראה שלושה ספרים בספרייה, אמרו לו, זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב. הוא לא ידע מה בעצם עיקר, מה תפל וכו'. שלושת הספרים האלה הם חשובים מאוד אגב. כן, בסדר, אבל בכל זאת צריך להבין תקופות וכדומה. יש צורך מה שנקרא ביבליוגרפיה. אז אנחנו עסוקים בביבליוגרפיה, שזה מדע יחסית משעמם. עניינו תאריכים, אנשים, כותרות. כן? אם אני אומר לך, למשל, הרב קוק, 1865 עד 1935, אורות הקודש, אורות התשובה. טוב, אתה יודע את זה, אתה יודע כבר משהו. אתה לא יודע הכל, אתה לא יודע מה כתוב בספר, אתה לא מבין מה החידוש, אבל משהו יתקדם. אז אותו דבר אנחנו עסוקים בנושא כאמור משעמם, אבל יש בו כמה צדדים של הערה גדולה, ולכן אנחנו גם עסוקים בזה. כאמור, למדנו בשיעור הראשון על ההבחנה בין שני מישורים של תורה, שקראנו להם בשם התורה, לעומת תורה. אחר כך למדנו שבתורה שאנחנו לומדים, יש שלושה כיוונים עיקריים. הלו הם, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ותורה של משיח. שלושת התורות האלה הם בעצם אותה התורה לפי זמנים שונים, עבר, הווה, עתיד. מה שכתוב שייך בהגדרה לעבר. מה שנאמר בהווה הוא בעל פה. ומה שעוד לא כתוב זה עתיד, זה הסוד. סוד זה מה שלא אומרים, לא כותבים, זה הסוד. אז כך אפשר לומר, עבר, הווה, עתיד, הם תורה שבכתב, בעל פה ושל משיח. לפי זה יוצא שככל שהזמן עובר, דברים שהם בעל פה נכתבים. למשל, היום יוצאים כל מיני ספרים שלפני 100 שנה לא היו קיימים. אז לפני שהם היו קיימים זה היה בעל פה. אחר כך זה הפך להיות כתוב, זה הופך להיות בכתב. כך שאפשר לומר שעל ציר הזמן מסתובב איזשהו סמן שהופך דברים מבעל פה להיותם בכתב ומן הנסתר אל הנגלה. עד כאן ברור? טוב. לא, זה ציר. עכשיו, יש גם, אפשר לומר, ספרות יסוד לשלושת הדברים האלה. זה קצת מפתיע. מה שאני אומר הוא פרדוקסלי. איך יכולה להיות ספרות לתורה שבכתב? לתורה שבעל פה, סליחה. תורה שבכתב, זה אני מבין, זה כתוב. תורה שבעל פה זה גם כתוב. תורה עתידית זה גם כתוב. זה פרדוקס מסוים, אני צריך להתמודד עם זה. אבל מה שלא יהיה, זה אכן נכון. יש שלושה ספרי יסוד של מחשבת היהדות, של התורה היהודית. הלו הם תנ"ך, משנה, זוהר. תנ"ך, תורה שבכתב. משנה, תורה שבעל פה. זוהר, תורת הסוד. וכל אחד מן הצינורות האלה בא לפרנס
משאלה אחרת, צורך אחר של נפש האדם. אל תחפש בתורה שבכתב את מה שצריך למצוא בתורה שבעל פה, ואל תחפש בתורה שבעל פה את מה שצריך למצוא בתורה שבכתב. ולא בשני אלה מה שיש בתורת הסוד, ולא בתורת הסוד מה שיש בשני אלה. מה? כי אתה תתבלבל. למשל, אם אני אומר לאדם, אתה צריך לאכול. והוא חושב שבשביל לאכול צריך לשתות. אז זה, השתייה זה מזין צד מסוים של האדם. המאכל, המוצק, בשביל משהו אחר. או אם אדם חושב שצריך להתפלל, ולכן הוא רוכב על אופניים. זה יפה מאוד, לרכב על אופניים זה דבר חשוב, אבל זה לא נקרא להתפלל. זאת אומרת, זה פונקציות שונות. מהדבר הזה יש הרבה מאוד בלבולים בהבנת התורה, ואנחנו נצטרך לעשות קצת סדר בדברים האלה. בסדר? לצורך זה, צריך ללמוד סוגיה במסכת ברכות על הפסוק ואתנה לך. דיברנו על הפסוק הזה? בשיעור הקודם. השיעור הקודם הראה לנו שהתורה ניתנת בחמישה שבילים שונים בנפש, שהתורה מכנה אותם לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאור אותם, והגמרא מסבירה לוחות האבן אלו עשרת הדיברות, והתורה זה מקרא והמצווה זה משנה, אשר כתבתי אלו נביאים וכתובים, לאור אותם זה תלמוד, מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני. מה זה אומר? שהמשנה למשל, אם אנחנו קוראים את המרכיב השלישי, איננה פירוש של התורה שבכתב, שזה המרכיב השני, אלא התורה שבכתב יש לה תפקיד משלה, ולתורה שבעל פה יש תפקיד אחר. התפקיד של התורה שבכתב זה מקרא, התפקיד של התורה שבעל פה זה מצווה. מהו? במילים אחרות, אם אני רוצה לדעת מה עושים, אני הולך לתורה שבעל פה. אם אני רוצה להבין את סוד ההיסטוריה, אני הולך למקרא. כן. זה נכון. אז מה אני יכול לעשות? נכון. נכון. אבל אני אסביר למה הרמב"ן לא טועה. אי אפשר להגיד על הרמב"ן שהוא טועה. מה? מלבין. כן. הם עשו את זה בגלל שהייתה להם מלחמה. כל המפרשים שאמרו שהתורה שבכתב היא פירוש, זה שהתורה שבעל פה היא פירוש מדויק של כוונת התורה שבכתב, עשו את זה מול אויב, או הקראים או הרפורמים. הראו? לא עשו את זה סתם. ולכן הם עשו מה שהם עשו. כן, מה? כן, רב סעדיה גאון, זה דוגמה קלאסית, כן? אני לא יודע, זה קשה מאוד להגדיר את זה. כי בסופו של דבר יש קשר בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה. יש קשר. אלו נביאים וכתובים. כן. ברור. אני רוצה אולי לענות על השאלה שלך בקצת יותר בהרחבה. הספרים של היהדות הם כתובים בעברית או בארמית? גם וגם. כשזה עברית זה המקור, ארמית זה פירוש. יש לך שני ספרים בעברית. מקרא, משנה. ויש להם שני פירושים בארמית. פירוש המשנה בארמית זה תלמוד. פירוש המקרא בארמית, זוהר. בסדר? עכשיו, זה, פשוט זה התת מודע של המקרא. לכן כשאתה לומד זוהר, אתה לא יכול לראות את זה כגמרא. זה ממש לא, זה לא שם. אבל זה כן במקרא. בסדר? עכשיו, התורה זה יותר כולל. אנחנו נלמד את זה לאט לאט. עכשיו, הייתי רוצה להבין מדוע נכתבה התורה שבכתב. מה המטרה של כתיבתה? על מה דיברנו? מה התפקיד של התורה שבכתב? ומה ענינו? אני נותן בכלל 4 תשובות. שמה? זה שאלה בפני עצמה. הבאתי את הסוגיה בעירובין או לא? מה
זה מה שאני שואל, אם הוא יודע, אם הבאתי אז הוא יודע, אם לא, על המחלוקת בין מסכת אבות למשנה, לברייתא בעירובין. זה שאלה גדולה, אולי אני אסביר את זה, טוב, זה שאלה גדולה. משה קיבל תורה, זה נכון, מסיני. למי הוא נתן אותה? משרה למי? יהושע, מי אמר לך? המשנה באבות. למה העדפת את המשנה באבות על הברייתא בעירובין? מה קרה לפני שבועיים? בגלל שקרה, אז זה הסיבה כיוון שהוא קרא מסכת אבות בבית כנסת, ושם כתוב שמשה מסר ליהושע, לכן יש לו העדפה למשנה באבות על פני הברייתא בעירובין. אם היינו שואלים אדם שבדיוק עכשיו לומד מסכת עירובין, אז הוא היה מעדיף את עירובין על פני המשנה באבות. מה? ברשום אני לא יודע. כי אין לי כתב יד. מה? מה כתוב? אתה מתכוון, מה כתוב? בעירובין כתוב ככה. תנו רבנן, כיצד סדר משנה? משה יושב ואהרון לפניו. ושנה לו משה פרקו. ישב אהרון לצד משה, נכנסו אל עזר ואיתמר. ושנה להם משה פרקם. ישבו אל עזר ואיתמר משני צידי משה ואהרון, נכנסו 70 זקנים. ושנה להם משה פרקם. ישבו הזקנים מהצדדים, נכנסו כל ישראל, ושנה להם משה פרקם. נסתלק משה ושנה אהרון. נסתלק אהרון, שנו אל עזר ואיתמר. נסתלקו אל עזר ואיתמר, שנו 70 זקנים. נמצא בידי כל אחד 4 פעמים כל התורה כולה. עד כאן דברי הברייתא. אז לפי הברייתא, משה מסר לאהרון, לאלעזר ואיתמר, ל-70 זקנים ולכל ישראל. מי לא שם בברייתא? יהושע. אז מישהו אמר לי שהוא הגיש את הקפה לכולם. אז הוא שמע את כל מה שהלך שם. מה? תוך 70 זקנים? לא יודע, זה לא כתוב. כל ישראל. יפה. כנראה שזה לא אותה תורה. ואני רוצה כאן לדון, קודם כל, לפני שאני אבדוק מה אומרת מה אומר כל מקור, המשנה, ומה אומרת הברייתא, אני רוצה לדעת מי צודק מבין שניהם. אם אנחנו רוצים לדעת מה דעת התורה על משהו, מה צריך לעשות? מה אתה אומר? אם אני רוצה לדעת מה התורה אומרת, מה עליי לעשות? לקרוא בתורה, נכון? אז בואו נקרא בתורה, איפה שמשה מוסר. בספר דברים, פרק למד, בפרשת וילך. נכון? אני רוצה לדעת, האם המשנה צודקת או הברייתא צודקת? למי משה מסר? או אם יש תורות חלוקת, אני רוצה לדעת קודם כל מה התורה אומרת. האם משה מסר ליהושע או שהוא מסר לכהנים ולזקנים? נכון? זו שאלה טובה. כדי לעשות את זה, אני בודק בתורה עצמה. זה גם רעיון, לא? גם פסוקים זה מקור. מספרים שפעם איזה ראש ישיבה שאל את התלמידים, האם אישה יכולה להיות נזירה? אז אחד הביא ראיה מדברי קצות החושן באיזה מקום, שני הביא ראיה מרבי עקיבא איגר, אחד הביא מתשובות ערן, ואחד זה כל מיני ראיות ככה. אחר כך הרב אמר להם, אבל יש פסוק, איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר נזיר. מכאן אתה למד שגם הפסוקים יכולים לשמש כמקור. עכשיו, מה כתוב בתורה? ויקרא משה ליהושע, ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן להם, ואתה תנחילנה אותם, חזק ואמץ. האמת היא שאין לי את הטקסט מול העיניים, אז אני משתדל לפי אבל זה אתה משתמש בתנך הזה. יש עוד אחד? זה לא. אה,
ויקרא משה ליהושע. ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה לארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. והשם, הוא הולך לפניך. הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. מה התוכן של הדברים האלה שמשה אומר ליהושע? דברי חיזוק לקראת המלחמה. כן, כניסה לארץ, מלחמה. אתה תהיה גיבור, אתה תהיה רמטכ"ל, אתה תהיה מלך, אתה תוביל את העם, והם יכבשו את הארץ בהנהגתך. אלה הן הוראות אסטרטגיות. פסוק מיד אחר מכן. ויכתוב משה את התורה הזאת. ויתנה אל הכהנים. בני לוי, הנושאים את ארון ברית השם, ואל כל זקני ישראל. אז מי צודק? הברייתא בעירובין, לא המשנה באבות. רואים לכאורה שיהושע מקבל הוראות צבאיות, ואת התורה משה נותן לכהנים. התורה הזאת, כן. רגע, אני עוד לא יודע. מה זה התורה הזאת? זה לא בסיני, זה בערבות מואב. זה קורה בערבות מואב. כן, אבל התורה שהוא אז אני רוצה להבין, נגיד שאתה צודק, אבל האם כתוב שהוא מסר ליהושע? את התורה הזאת הוא מוסר לכהנים ולזקנים. ליהושע הוא מוסר הוראות צבאיות, לא תורה. אז לכאורה, מי שצודק זה הברייתא בעירובין, לא המשנה באבות. כי המשנה כשאומרת משה מסר ליהושע, היא צריכה להביא הוכחה למה שהיא אומרת. אני רוצה הוכחה. יש המשך. ויצב משה אותם, מי זה אותם? הכהנים והזקנים. ככה אתם אומרים? נבדוק. ויצב משה אותם לאמור, מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוהיכם במקום אשר יבחר. אני כבר שיקרתי אגב. בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוהיך. ויצב אותם, השם אלוהיך. יש כבר משהו לא ברור, הוא עובר מרבים ליחיד. במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. מה זה תקרא? זה תקראו. הרי הוא ויצב אותם. מי זה תקרא? המלך. זה המצווה של קריאת הקהל. הקריאה בהקהל נעשית על ידי המלך. אז יוצא שכשכתוב ויצב משה אותם, זה לכהנים והזקנים ויהושע. אומר לי יהושע, קיבלת הוראות צבאיות, תשאר פה רגע. זה כמו שאומרים לבן אדם, אחרי קריאת התורה תשאר. אל תרד מהבמה, נכון? תשאר פה, משה נותן את התורה לכהנים ולזקנים, והוא אומר לכהנים, אתה, תשמעו מה שעושה יהושע פעם ב7 שנים, הוא קורא בתורה. זאת אומרת שיש תפקיד תורני למלך ישראל. ומה התפקיד התורני שלו? הוא קורא בתורה. כשהוא קורא בתורה במצוות הקהל, מי מוסר בידו את ספר התורה? הכהן הגדול. כלומר, הכהן אומר, הנה, קח את שלך. עכשיו אתה קורא. זאת אומרת שיש תפקיד לתורה של הכהנים והזקנים, יש תפקיד לתורה של המלך. רגע, אני עוד לא הכרתי לזה שהמלך כותב. אני מתאים בזה שהמלך קורא. בסדר? אז יוצא שאף אחד לא קורא בתורה חוץ מהמלך. מדאורייתא, איפה יש מצוות קריאת התורה? אין מצוות קריאת התורה מדאורייתא מלבד מה שהמלך קורא בתורה. באיזה תורה הוא קורא? בכתב או בעל פה? כתוב. זאת אומרת, משה קיבל את התורה שבכתב הוא מסרה ליהושע, ואת התורה שבעל פה הוא מסר לכהנים. עכשיו בואו נחזור לברייתא, הדיוק שלך נכון. מה כתוב בברייתא? תנו רבנן כיצד סדר משנה. מה זה משנה? תורה שבעל פה. זאת אומרת שתורה שבעל פה היא נמסרת לכהנים,
ולממשיכיהם הרבנים, והתורה שבכתב נמסרת למלך ולממשיכיו חכמי המוסר. לכן במסרת אבות שעוסקת בענייני המוסר של היהדות מדובר על המסירה דרך המלך, ואילו כשמדובר על ההלכות זה נמסר כמו הברייתא בעירובין דרך הכהנים והרבנים בסוף. אגב, לפי זה אני מבין דבר מאוד מעניין. מה זה עושה לעם שהמלך קורא בתורה? מה? זה מרשים, נכון? למה זה מרשים? אני רואה, המלך הוא האיש ששולט על כל העם. ומה אומר המלך? אני בעצמי מחויב לתורת משה. אז זה עושה, זה נותן בלב האדם יראת שמיים. וזה מה שכתוב, הקהל את העם, האנשים והנשים ואתה וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו, למען ילמדו ויראו את השם אלוהיכם. כלומר, המטרה של המלך היא לנסוך בליבם של בני האדם יראת שמיים, או בשפה אחרת, מוסר, מידות טובות. בוודאי שלא שמעו שום דבר ממה שהמלך קרא. הרי היה שם בלגן אטומי, גברים, נשים, ילדים. מיליוני בני אדם, איך אפשר לשמוע את המלך? אפילו עם אקוסטיקה נפלאה, אז לא היו רמקולים. וגם אם תגיד שהיו מעין רמקולים כאלה פרימיטיביים, כמה כבר אפשר לשמוע כשהילד צריך להחליף לו חיתול והעז ברח וכל מיני דבר? אי אפשר. אז בשביל מה כל הדבר הזה? זה לא ביטול תורה, תגידו לי. מי שרוצה ללמוד הלכות מזה, זה ביטול תורה. אבל מי שרוצה לקבל יראת שמיים, זה עוד נותן. בסדר? זה מה שהתורה אומרת. עכשיו, אני מבין מזה משהו מעניין. מלך ישראל כותב לעצמו ספר תורה, נכון? איפה זה כתוב? פרשת שופטים. וכתב לו את משנה ספר התורה הזה. על ספר מלפני הכהנים הלוויים. עכשיו, לפי הרמב״ם, מצוות כתיבת ספר תורה היא לא רק למלך, אלא גם לי ולך. כל אחד מישראל מחויב לכתוב ספר תורה לעצמו לדעת הרמב״ם. אז מה עם המלך? מה השתנה המלך? שהוא כותב שני ספרי תורה. כן? ככה הלכה ברמב״ם, מלך ישראל כותב שני ספרי תורה. אחד, בגלל שהוא אחד מישראל, הוא צריך לכתוב ספר תורה. ועוד אחד, כי הוא המלך, אז הוא כותב שניים. ואני לא מבין מה זה הביטול תורה הזה לכתוב שני ספרים. הרי בשביל מה זה טוב שיש לי שני ספרים? כדי לקרוא פעמיים? אז תקרא באותו ספר פעמיים. זה במקום לגלול כל פעם. תקרא ספר, גמרת, תקרא עוד פעם. שניים מקרא. אלא כנראה שכל אחד מהספרי תורה האלה, יש לו תפקיד אחר אצל המלך. התפקיד האחד, התפקיד של ספר תורה הראשון, זה שתהיה לו תורה כמו אצל כל יהודי. המלך הוא לא פחות יהודי מאף אחד. הוא לא שכח מה זה להיות יהודי, ולכן הוא קורא בספר התורה. אבל חוץ מזה, המלך הוא גם מלך. אז הוא צריך לקרוא בתורה באופן אחר לגמרי. אז זה לא יכול להיות אותו ספר. כתוב כך בפרשת שופטים, והייתה אמו, וקרא בו כל ימי חייו. אז מה הוא קורא בספר? את ימי חייו. כלומר, הוא קורא בספר הנחיות למדיניות שלו, למדיניות שלו כמלך. וזה שונה מאשר ההנחיות שלו כיהודי שיש לו בעיה עם המחוות, עם ביצה שיש עליה דם. לא, זה אותם מילים, אבל הוא קורא את זה אחרת, אנחנו נוכיח את זה. אבל למשל, עכשיו, אם אני מסתכל עוד קצת, בפרשת שופטים, כתוב ככה, והייתה אמו, וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד, ליראה את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, את החוקים האלה לעשותם, לבלתי רום לבבו מאחיו וכו'. שוב אנחנו רואים את המגמה המוסרית שיש בתורה שבכתב. יוצא לפי זה, שתורה שבכתב, עניינה ללמד את האדם מוסר, לא הלכה. בסדר? על פי זה אני מתחיל להבין פסוק קצת משונה, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ייתן מום באדם, כן ייתן בו.
איך התורה שבכתב יכולה לכתוב דברים כאלה? זה מזעזע. בן אדם בא לבית הדין, כן? אומר פלוני, זה שאני סוחב, השוטרים עכשיו סוחב, הוציא לי את העין. אתה רואה אדוני השופט? הוציא לי את העין. יש לך עדים? כן, יש לי עדים. אומר השופט, טוב, נוציא מהמגירה, יש לנו כפית, תבוא רגע. בסדר? או מקדחה, תלוי, זה כל אחד לפי השימוש המיוחד. כפית של בית הדין. אז ברור שלא עושים את זה, נכון? אז למה התורה אמרה דבר כזה? כי זה המוסר של היהדות. המוסר של היהדות זה שאלימות לא יכולה להישאר ללא תגובה. נכון. זה כשאנחנו, עוד מעט נגיע לזה. למה, מה זה בדיוק עין תחת עין ולמה הגמרא היה חשוב את זה? אבל זה ברור שגוי קורא בתורה, מה הוא למד מסכת בבא קמא שזה ממון? הוא לא למד מסכת בבא קמא, הוא למד עין תחת עין. וואי, אומר הגוי לעצמו, לא כדאי שאני אפול בידי היהודים, כי ברגע שאני אשתמש באלימות, ישתמשו נגדי באלימות. יתרה מזלו, הוא נשלט על ידי יהודים, והוא מוציא את העין של חברו, בית הדין אומר לו, תשלם. מה? אבל זה לא מה שכתוב בתורתכם. זה היה כדי שתיזהר. אבל עכשיו, אנחנו מדברים הלכה למעשה, זה כסף. תוציא פנקס צ'קים. יש לך אולי כרטיס אשראי, אפשר לסדר את השומים. עכשיו, אם כן, אנחנו מבינים שהתורה שבכתב מלמדת את מוסר היהדות. היא מלמדת, עוד דבר, היא מלמדת את הגויים. כלומר, זו הסיבה השנייה שנכתבה התורה שבכתב. הרי נאמר בתחילת ספר בראשית, רש"י שואל, מה טעם פתח בבראשית? מה התשובה? בשביל הגויים. מסקנה, ספר התורה כתוב בשביל הגוי. לכן הגויים יש להם קשר לתורה שבכתב, והיהודים קשר לתורה שבעל פה. תחפשו תנ"ך בישיבה, תראו שזה קשה. תחפשו תנ"ך בכנסייה, קל. למה? בגלל שהגוי מחובר אל הטקסט הזה. עכשיו יותר מזה, הטקסט הזה, מי הדמות המרכזית בטקסט של התורה שבכתב? לא, מה פתאום? עם ישראל. עם ישראל, הוא הדמות המרכזית. והתורה שבכתב מספרת עם מאורעות שקרו לעם היהודי ולעם ישראל. בין היתר, דברים שמשה אמר להם, וידבר השם אל משה לאמור כך וכך. אז בני ישראל היו באירוע. לא צריך שכתי, לא יקראו בעיתון כדי לדעת מה קרה. אם הייתי בעצמי שותף לאיזה אירוע, אני לא צריך עיתונים שיספרו לי מה היה שם, הייתי שם. אז למה נכתבו העיתונים? בשביל מי שלא היה שם. זה הגויים. כן. אבל לא. לא. מה הקשר של איך לשחוט את הקורבן? זה מאורע. זאת אומרת, אמרתי לך, בספר ויקרא לא כתובות שום הוראות לכהנים. בספר ויקרא יש סיפור. רק ש... סליחה, אני רוצה להסביר. בספר ויקרא יש סיפור, ומה מספרים לי? מספרים לי שהשם אמר למשה לומר לבני ישראל כך וכך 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 וכך. כלומר, החוקים המופיעים בספר ויקרא מובאים במסגרת סיפור על נתינתם. וזה חשוב שהגוי ידע שחוקים אלה ניתנו לישראל. אבל מאיפה בני ישראל ידעו את החוקים? משה אמר להם. לא צריכים את הטקסט. אתה איתי? כן, זאת אומרת, הטקסט הוא מיותר עבור בני ישראל. הם שמעו את זה מפי משה. היחס של הקדוש ברוך הוא לסיפור? לא, הם היו שם. למשל, בני ישראל אמרו לאהרון, קום עשה לנו אלוהים. האם בני ישראל קראו את זה בפרשת כי תשא? זה היה שם, והם ראו את התגובות, ראו איך שמשה כועס, ואיך שהוא הורג 3,000 איש. זה היה על בשרם. אתה אומר שיש בעיה של שכחת הדורות. אתה אומר שיש בעיה של שכחת הדורות. כיוון ששכחת הדורות, אסור לכתוב. כן, אם אתה רוצה שדבר ישתכח, תכתוב אותו. אם אתה רוצה שדבר יישאר בזיכרון, אל תכתוב אותו. זה באמת שאלה טובה. זה באמת לא בסדר.
כן, כתוב, עת לעשות השם, הפרו תורתך. אז מה היה השיקול של רבי יהודה הנשיא שהוא החליט לכתוב את המשנה? נכון? השיקול של רבי יהודה הנשיא היה משהו אחר לגמרי. הוא רצה שיהיה מסמך מלכד לאומה, בזמן הגלות. אבל הוא ידע שאי אפשר ככה ללמד תורה. לכן, כתיבת המשנה זה משבר עצום. מאז שנכתבה המשנה, נכתבו 80,000 ספרים. כן? לפני כן, לא נכתבה המשנה, לא היו 80,000 ספרים. מה אתה אומר? כן, היום הוא... או, יעבדוך עמים. מה? לא, לא, זכו יותר. אם אתה רוצה לדעת מה המנהג של מישהו, תלך למישהו שלא לא קרא ספר. הוא יגיד לך מה היה. בסדר? עכשיו בואו נחזור לנושא. אם כן, אנחנו רואים שהספר, ספר התורה, נכתב גם בשביל גויים. נשאלת השאלה, אז למה יש בספרייה שלנו בכלל ספר של גויים? כי גם אנחנו קצת גויים. אנחנו חלק מהאנושות. אז מצד זה, הספר הזה הוא גם משמעותי עבורנו. אני רוצה לחזור, אם כן, למדנו כבר בינתיים שלושה דברים. שהספר הזה נכתב בשביל המלך, ללמד מוסר. דבר נוסף, זה ספר של הגויים. דבר שלישי, זה ספר ש... מה אתה רוצה? לכן הגויים קוראים בתורה שבכתב. יש מחלוקת בין הפוסקים, הרי אסור ללמד לגוי תורה. אז יש מהפוסקים שאמרו, זה נאמר על תורה שבעל פה, לא על תורה שבכתב. כי תורה שבכתב זה נוגע להם. הגאון מבילנה אומר שהאחיזה של הגויים היא בתורה שבכתב ושל ישראל בתורה שבעל פה. וגם כך כותב בשלטי הגיבורים, שאיסור ללמד תורה לגוי זה על תורה שבעל פה, לא על תורה שבכתב. כן, זה שייך להם. זה כיוון כללי של ההיסטוריה. זה פועל עליהם. זה מרגישים עם זה משהו. כן? לא, לא, זה נושא אחר. זה נושא אחר. מה? הם לא קיבלו הרי שם. הם לא יכולים לקבל את התורה? גם אני לא יכול לקבל את התורה אם ככה, כי גם לי יש יצר הרע. הרי הוא לא תרצח. כתוב בתורה לא תרצח, והם יש להם יצר רציחה. לא תגנוב, יש להם יצר... אבל גם לי יש יצרים כאלה. אז איך אני קיבלנו? אז זה לא כזה פשוט. אנחנו עוד נגיע למדרש הזה. בסדר? כן. לא, אני הבאתי לך, מריה, לא הבנתי. זה שזה מלמד מוסר, זה למדתי פרשת וילך. זה שזה תורת המלך, למדתי מפרשת שופטים. זה שזה המוסר של היהדות, למדתי מפשט הכתוב, עין תחת עין. וזה שזה לגויים, למדתי מרשי. כוח מעשה וגיד למה לתת להם נחת גויים. אבל אני רוצה קצת יותר להעמיק בזה. אבל... כן, פרשת וילך. עכשיו אני רוצה להבין עוד משהו. יש תורה, התורה שבכתב היא התורה של המלך בפני עצמו. איך המלך לומד תורה שבכתב? בואו נראה, יש פסוק בספר דברים, בפרשת כי תצא. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות. איש בחטאו יומתו. מה זה הפסוק הזה? בוודאי שהוא לא מדבר על השגחה. כן, פוקד אבון אבות על בנים וכו'. שזה נאמר בהנהגת השם. אבל שמה בפרשת כי תצא זה במכלול של הלכות. אז מה זה לא יומתו אבות על בנים? זה הדרכה למי? לשופטים. ואיך, מה הייתה והמינה שאבות יומתו על בנים? אומרים חז'ל, על ידי עדות בנים. אסור לבן להעיד בבית המשפט נגד אביו, וממילא גם בעד אביו. ובנים לא יומתו על אבות, על ידי עדות אבות. האב אסור לו להעיד בעד או נגד בנו. זה עדות פסולה. איש בחטאו יומתו,
לרבות את כל הקרובים. אם כן, הפסוק הזה, לפי הגמרא בסנהדרין, מלמד אותנו שאסור לקרובים להעיד. זה פסול קרובי עדות. פסול קרובים בעדות. משכנע אתכם? ככה קראתם את הפסוק בפעם הראשונה? לא, אבל ככה הגמרא קוראת. עכשיו, יש לי שאלה. בספר דברי הימים ב', פרק כ"ה, בין 25 שנה מלך המציאהו, ו-29 שנה מלך בירושלים. ושם אמו יהועדן מירושלים. ויעש הישר בעיני השם. רק לא בלבב שלם. מי היה אבא של המציאה? לא. עוזיה זה הבן של המציאה. יואש. יואש היה מלך לפני המציאה. איך הוא מת? הרגו אותו. מי הרג אותו? עבדיו. כן? עבדי המלך יואש הרגו את יואש. עכשיו, לא רק זה, לא הסתפקו רק בזה. אחרי שהם הרגו את המלך, שמו את המציאה בשלטון. זאת אומרת ש... הם לקחו את הבן של הנרצח והעמידו אותו. אבל מה? הם שלטו בממלכה, עבדי יואש. אומר הכתוב, ויהי כאשר חזקה הממלכה עליו, כלומר כשהשלטון שלו התבסס, ויהרוג את עבדיו המקים את המלך אביו. הגיוני? הגיוני. הם רצחו את אבא שלו, הוא הורג אותם. ואת ביניהם, לא המית. כי ככתוב בתורה, בספר משה, אשר ציווה השם לאמור, לא ימותו אבות על בנים ובנים לא ימותו על אבות, כי איש בחטאו ימותו. טוב, מלבד זה שיש לו גרסה קצת שונה מאשר בדברים. אבל יש פה משהו תמוה. הוא לא ידע את הגמרא במסכת סנהדרין, שזה על פסולי קרובים, פסול קרובים לעדות. עכשיו, זה שהגמרא לא יודעת את דברי הימים, אני מבין, כי לא לומדים תנ"ך בישיבות. אבל שהמלך לא ידע את הגמרא, זה לא יכול להיות. מה? אלא הוא הבין שהפסוק הזה, עבור המלך, יש לו משמעות אחרת. שזה הנחיה במדיניות. כי לכאורה, לפי ההיגיון, היה צריך להרוג גם את הילדים. למרות שהם לא עשו שום דבר. למה היה צריך להרוג גם אותם? כי אחר כך הם ינקמו בחזרה. ומדין מלכות, לא מדין תורה, מדין מלכות, היה צריך להרוג את כולם. מישהו הרג את המלך, הורגים אותו ואת משפחתו, גומרים את הסיפור. אף על פי כן, המציאה אומר, לא יומתו אבות על בנים. אז אני לא הורג את הילדים. מה? המציאה. המציאה אומר, כתוב לא יומתו אבות על בנים. אז אני לא ארוג את הבנים של הרוצחים, למרות שההיגיון הפוליטי, היה אומר שכן. זאת אומרת שהמלך המציאה הבין שהכתוב אומר לא דברים אחרים מאשר לכל אחד מישראל. לבית המשפט יש הנחיה מסוימת איך לקרוא את הפסוק לפי הסוגיה בעירובין, והוא כמסכת אבות, הוא המלך, כמי שקורא בהקהל, יש לו הנחיה אחרת. יוצא לפי זה שעין תחת עין, אם המלך ירצה לעשות כפשוטו, יעשה. תראה? הרי יש לנו כלל בהלכה, קימלה בדרבה מיניה, נכון? אם אדם רצח את חברו, איך הוא רצח אותו? ירה בו. לא יודע אם ראיתם פעם כשיורים במישהו, החולצה שלו יש לה חור. נכון? אז זה לפי זה שאתה גרמת נזק לחולצה. אז הרוצח צריך לעבור עכשיו שני דברים. א', לשלם על החולצה ליורשים. ב', הוא צריך גם להיהרג. מה אומרת ההלכה? רק הורגים אותו. למה? ועל החולצה אין מה לעשות. לא משלם. למה? כי אם לא, בדרבה מיניה. אנחנו נומתים את העונש היותר כבד, וזה פותר מהעונש היותר קל. נכון? זה ההלכה. עכשיו... לפי זה גם למשל, אני קראתי את החולצה של מישהו בשבת,
כיוון שהקוראה חייב מיטה, אז אני פטור על החולצה. גם אם לא הורגים אותו. עכשיו, נשאלת השאלה, דוד המלך מגיע אליו נתן הנביא, מספר לו את הסיפור של כבשת הרש. מה אומר דוד? וואי, זה מזעזע. בין מוות האיש ואת הכבשה ישלם ארבעתיים. שני דברים לא מובנים כאן. א', שלושה דברים לא מובנים. א', למה בין מוות האיש? הוא לא הרג אף אחד, הוא רק גזל. על גזל לא חייבים איתה. דבר נוסף, מה אם קמלה בידי רבה מיני? הרי אם הוא חייב מיטה, אז אתה לא צריך להרוג, אז הוא לא צריך, הוא לא צריך לשלם כלום. ואם כבר לשלם, למה ארבעתיים? איפה כתוב ארבעתיים? צריך, זה גזלה, פעמיים, זהו. לא, על גזל בכלל לא צריך, רק הקרן, לא הכפל אפילו. אלא שדוד נהג בדין מלכות. דין מלכות הוא קורא את התורה אחרת. בכלל דין מלכות הוא שונה מדין רגיל. למשל, יש סיפור מזעזע על שתיים נשים שבאו לשלמה, זה הילד שלי, לא זה הילד שלי. נכון? הוא לא נוהג לפי דין תורה בשלושה דברים. א', הוא מחייב מיטה לגזלן. שתיים, הוא מחייב אותו לשלם למרות שהוא חייב מיטה. והוא אומר פי ארבעה למרות שהוא צריך לשלם רק את הקרן. אבל יש עוד משהו, מכירים את הסיפור? זה הבן שלי, לא זה הבן שלי. בני חמד, בני אחי. מה אומר שלמה? טוב, חותכים. עכשיו, זה מסתיים טוב, נכון? נשאלת השאלה, כששלמה אמר חותכים, אתם מכירים את הסיפור של גוסטב דורה, את הציור, נכון? שם רואים איזה חייל שם ליד שלמה, תופס את התינוק, ויש לו חרב ומוכן לחתוך. עכשיו, אני שואל את החייל הזה עם החרב, הוא לא יודע ששלמה עושה תרגיל. מה אם לא תרצח? נכון? שאלה טובה, לא? אבל זה המלך, דין מלכות. דין מלכות זה משהו אחר לגמרי. בסדר? מה? המצוין של המלך זה התורה שבכתב. איך שלמה יכול היה להגיד גזור? לא יודע, צריך לחפש את זה. בסדר? כן. לא, זה לא הולך למלך, זה לא מגיע למלך בכלל. לא, אז בית משפט רגיל, אז הוא צריך לדון לפי דיני התורה שבעל פה. בתורה שבעל פה, אין דבר כזה שאתה הורג את הבן בגלל האבא. לפי תורה שבעל פה, כדי להרוג מישהו צריך לעבור עבירה. בסדר? הבן לא עבר עבירה. האבא חילל שבת, הבן לא חילל שבת. זה מה שנהרוג אותו. להרוג את הבן בדין מלכות. בדין מלכות יש היגיון להרוג את הבן. כדי שלא תהיה נקמה. לא, למרות שיש היגיון להרוג את הבן, התורה אסרה. זה החידוש. כן? בשביל ראיות הוא מביא פשוט מהתנ״ך עצמו. לא, זה בסדר. התנ״ך מעיד על מה נהגו. לא שהתנ״ך הוא מקור ההוראה, אבל התנ״ך הוא עדות, שככה עשו. זה הכוונה. כן, בבקשה. זו שאלה גדולה. מאיפה דיני המלכות נובעים? זו שאלה בפני עצמה מאוד גדולה. כי לכאורה, זה שיש מלכות בעולם, זה עוד היה לפני תורת משה. נכון? לפני תורת משה כבר הייתה מלכות. אז יוצא לפי זה שהציבור המאורגן כמלכות, הוא קיים עוד לפני התורה. וזה מצד החוק הטבעי קיים. בסדר? אני יכול להתווכח על זה, כי לא כולם מסכימים עם מה שאני אומר, אבל זה יכולה פשט פסוקים מסוימים. למשל, בספר ויקרא כתוב, בספר ויקרא, כל חרם אשר יחורם לשם לא ייפדה, מות יומת.
פסוק לא מובן, נכון? כן, כל, כן, כל, כסרה, כל חרם אשר יחורה מן האדם, לא ייפדה, מות יומת. מה זה? מי זה האדם הזה שלא ייפדה, מות יומת? אז רש"י מביא שהכוונה שאם מישהו יוצא להיהרג, ומישהו אומר, אני מתחייב לצדקה מה שהאיש הזה שווה. כמה הוא צריך לשלם? אפס. למה? כי אדם שהולך למות לא שווה כלום. בסדר? זה פשט הפסוק? לא, ממש לא. הרמב"ן אומר שכוונת הפסוק היא משהו אחר לגמרי. שאם הציבור החליט שמישהו חייב מיטה, לא פודים אותו. נכון? אלא הורגים אותו. הציבור יש לו סמכות להרוג. וזה המקור למה שקורה בספר יהושע. ספר יהושע שם משהו תמוע מאוד. העם אומר ליהושע, כל האיש אשר ימרה את פיך מות יומת. מה פתאום? מי יתיר להם לא תרצח. אלא שיהושע הוא המלך. והמלך יורש מן הכלל את הסמכות שיש לכלל להרוג. אבל מאיפה התורה לקחה שיש לכלל זכות להרוג? רואים שזה נתון שהתורה מתחשבת בו מראש, ועל זה היא אומרת לו ייפדה. משמע יוצא שהשלטון ויכולת האנישה שיש לשלטון, זה דבר קדום באנושות, שהתורה אחר כך נתנה לו סדרים, אבל לא המציאה אותו. מובן מה שאני אומר? במידה מסוימת לא מחייבים. כלומר, דין מלכות לא מחייב, דין תורה לא מחייב דין מלך. לכן המלך יכול לעשות מה בראש שלו במגבלות מסוימות. יש מי שמגביל אותו. מי שמגביל אותו זה הנביא. כן? מה? אז למה זה תורה שלמה שהם לומדים אותה היום? לא, לומדים את זה היום. למשל, מותר לך לצאת למילואים. מי יתיר לך לא תרצח? מכוח מה חייל יכול להרוג? הרי הוא צריך לעשות משפט, לא? אתה רוצה בן אדם, אתה חייב להרוג אותו. אז בוא תביא את הבן אדם לבית המשפט, תן לו סנגור, תביא עדים, נדון אם הוא חייב מיטה או לא. בגלל זה אתה שולח פלוגה לכבוש יעד, הורגים, מי יתיר את זה? לא, התשובה היא שזה דין מלכות. אם יש למדינת ישראל דין מלכות, אז לא רק שמותר לך לצאת למילואים, אתה חייב. לא, ממש לא, ממש לא. לא מדינת קם למקום להורגיך. גם כתוב. יש מה שמגביל את המלך. אבל ברור שדיני מלכות הם רלוונטיים עד היום. בסדר? יותר מזה, מי יתיר לך לשלם מס הכנסה? מה עם גזל? נכון? אם מדינת ישראל היא מלכות, אתה חייב לשלם מיסים. אם היא לא מלכות, מצווה להעלים מס. נכון? אתה לוקח כסף מאנשים. המדינה. ואם אתה פקיד במס הכנסה, אתה שותף לגזל. אלא אם כן, זה מלכות. אם זה מלכות, זה בסדר. ודאי. אז יש גם דיני סירוב פקודה. כמו שבכל דבר, למשל, אם אבא שלי אומר לי לעבור עבירה, אני שומע לו או לא? רגע, אני שואל אותך, אבא שלי אומר לי לעבור עבירה, אני שומע לו או לא? אבל יש מצוות כיבוד אביהם. אלא מה? כמו כל דבר, יש גבולות. אז כמו שיש גבולות לחיוב כיבוד אביהם, שזה דאורייתא, כמו כן, גם לכבוד המלכות וכו'. זה דבר פשוט. טוב, אז זה היה כדי להבין את ההבחנה. עכשיו, אם זה ככה, אני רוצה להבין יותר טוב את הסיפור של עין תחת עין. כתוב בספר מורה הנבוכים, יש פה מורה נבוכים? יש פה, אני יודע שיש פה. בוודאות, כמעט. אין שמה? שמה, שמה? רגע, יש שמה? באזור הזה? לא, אין. טוב, לא נורא, אז אני אגיד לכם בעל פה מה כתוב שם. בספר מורה נבוכים, חלק שלישי, פרק מ"א. כותב הרמב״ם, והקבוצה, המצוות שכללתם הקבוצה השישית, הם העונשים, ותועלתם ידוע. מה תועלתם? למה יש עונשים?
הרתעה, הרתעה, נכון. ועשה עונש כל פוגע בזולתו, שיעשה לו כאשר עשה. אם הרג, הורגים אותו. אם פגע ברכוש, פוגעים ברשותו. ואם פגע באיבר, משחיתים לו כמותו, כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. כך כותב הרמב״ם במורה נבוכים. כלומר, התורה בקבוצה השישית של המצוות מדברת על זה שעושים לאדם מה שהוא עשה. אז יש פה, מה השאלה המטרידה? שהעין תחת עין זה ממון, נכון? כותב הרמב״ם, ואל תטריד את מחשבתך במה שאנו עונשין כאן בממון. לפי שכוונתנו כאן לבאר את המקראות, לא את התורה שבעל פה. דבר ראשון, כן, אני לומד שהרמב״ם מבין כמוני שהמקרא לא אומר את מה שהתורה שבעל פה אומרת. זה ברור. הוא אומר, כוונתנו כאן לבאר המקראות, לא התורה שבעל פה. אחר כך הרמב״ם מוסיף עוד משפט. עם מה שיש לי בעניין זה באור, אשמיענו בעל פה. כלומר, הרמב״ם אומר, יש לי עוד משהו להגיד, אבל את זה אני לא אכתוב. אני אספר בעל פה לתלמיד שבשבילו נכתב המורה נבוכים. ספקולציות בלי סוף עלו אצל מפרשי הרמב״ם, מה זה הדבר הזה שהוא לא רוצה לומר? יש משהו שהרמב״ם רוצה לומר והוא לא אומר. יש ספקולציות כפרניות וכל מיני דברים כאלה, מה התכוון הרמב״ם? רבי אברהם בן הרמב״ם, כשכתב את פירושו לתורה, לפרשת משפטים, כותב עין תחת עין, פרשו רבותינו ממון. ורבנו סעדיה הביא ראיות טובות שזה באמת ממון, יש הרבה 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 ראיות. ולאבא מרי זצל, אם כן, רבי אברהם בן הרמב״ם שמע את הפירוש של הרמב״ם, באור נפלא. מיישב הכתוב עם הקבלה, עם המסורת. אלא שאי אפשר לחוטבו לפי שהוא זל הסתירו. אז רבי אברהם בן הרמב״ם ידע את הפירוש, אבל הוא לא כתב אותו. לרבי אברהם בן הרמב״ם היה בן בשם רבי דוד הנגיד. רבי דוד הנגיד כתב פירוש לספר שמות. על הפסוק הזה, עין תחת עין, הוא לא כותב כלום. אז מה יהיה? אז אין לנו את הפירוש של הרמב״ם, הלך לאיבוד. הרמב״ם כתב שחור על גבי לבן את הפירוש שלו במקום אחר. אתם יודעים איפה? בהלכות חובל ומזיק, במשנה תורה. יש פה? אפשר, נזיקין, כן? תביא, נזיקין. תודה. הרמב״ם שאומר שהוא מסתיר, הוא כותב מפורש, מה אני אעשה? בהלכות חובל ומזיק, אומר כך, החובל בחברו חייב לשלם לו. חולה נזק צער, חולה נזק שאם קטע יד חברו או רגלו, רואים אותו כאילו הוא עבד נמכר בשוק וחולה. זה שנאמר בתורה, כאשר ייתן מום באדם כן ייתן בו, אינו לחבול בזה כמו שחבל בחברו, אלא שהוא ראוי לחסרו עבר או לחבול בו כאשר עשה, ולפיכך משלם נזקו. והרי הוא אומר, לא תקחו כופר לנפש רוצח, וכולי. בקיצור, הוא מביא את כל הראיות שמובאות בגמרא במנחות ושל רבנו סעדיה גאון, הרמב״ם מביא אותם גם כן. אחר כך, בהלכה וב, ואף על פי שדברים אלו נראים מעניין תורה שבכתב, וכולן מפורשים הן מפי משה רבנו מהר סיני, כלומר כל זה קיבלנו במסורת שצריך לקחת כסף. כולן הלכה למעשה הן בידינו. כלומר, זה לא רק שזה יש הוכחות, יש לנו הלכה למעשה, שתמיד אנחנו דנים בממון. וכזה ראו אבותינו דנים, בבית דינו של יהושע, ובבית דינו של שמואל הרמתי,
ובכל בדין ובדין שעמדו ממות משה רבנו ועד עכשיו. אם כן אומר הרמב״ם, יש מסורת. ככה דנו בבדינו של יהושע. ככה דנו בבדינו של שמואל. מה חסר? בדינו של משה. הוא לא כתב את זה. מה בעצם רומז כאן הרמב״ם? שבימי משה, משה באמת הוציא את העין. אלא שהוא מסר לדורות לקחת ממון. כן, מלך. משה עושה מה בראש שלו. לא רק זה, הוא יותר ממלך. הוא השורש. עכשיו, בבית דינו של יהושע לא דנו את זה ככה. בדין זה תורה שבעל פה. עכשיו, הדבר הזה בעצם אומר, את זה אומר גם הנציב מוולוז'ין בהרבה מאוד מקומות. הנציב מוולוז'ין בפירושו לתורה, אומר על הרבה מאוד פסוקים, פשט הפסוק בזמן משה כך וכך, ולדורות כך וכך. ברור? אז זה גם מסביר עוד משהו, כן? מה זה עין תחת עין? זה כיפשוטו, אתה לא צריך להתבלבל. זה ממש כיפשוטו בימי משה. לדורות, יש תורה שבעל פה איך עושים את זה. זה ממון. כן, משה מסר בתורה שבעל פה, שלדורות יעשו כך וכך. הרי משה בהרבה דברים עשה בניגוד לדין. למשל, המקושש. משה הרג את המקושש, נכון? בניגוד להלכה. למה הוא בניגוד להלכה? שהרי לא הייתה, לא היה, לא הודיעו לו מה מיתתו. הרי כתוב, לא פורש מה יעשה לו, לא ידעו מה דינו. הייתה התראה. אבל לא אמרו לו מה מיתתו, עם סקילה או משהו אחר. ואם לא מטרים לו במיטה המתאימה, הוא פטור. ומשה הרג אותו. זאת אומרת שאצל משה יש דינים אחרים לגמרי. טוב, עד כאן להיום. עוברים.